כשאני שותה יין טוב, צרפתי, מה לעשות? ואתה לא יכול להתחלק איתי ביין. אתה אומר לי, תספר לי איך זה. ואני אומר לך, עשה לי טום כיפה למוזיק. שעשה לי קונטר פאפס. משמתים. רבותיי, לגילוי פי ולכלי ברכליות הערב, אני מתכבד להזמין על הבמה את מי שלמדתי איתו ביחד, וכל פעם שאני מספר לאנשים שלמדתי את דודו טופז ביחד, שולחים אותי כמה כיתות נשארתי. הרב קלינטון, דודו ואני היינו בבקו"ם באותו יום. דודו טופז, בואי לבמה. טוביה צפיר, שגר מעל הדירה שבה גולח ספמו לראשונה של ישראל. איזשהו טרמינל, מחתונה בוונצואלה, מברית מילה בניקרגואה, עצרו את הפרנק הזה, הורידו לו את המכנסיים וחיפשו את הפצצה, ולא ידעו שבתי לסגן. השתזפת, ידידי. תאמין לי, כל העניין של תימן, אני רוצה לדבר עוד פעם על העניין הזה. כשראיתם פה את השפם אז, בגיל ה-30, ראיתם את כולנו שם, גוזזים, מוחקים, רגע, כן, זהבה, היום, בבית הכנסת, שהיה הטקס, אני התערבתי, לא, איש אחד לא ראינו אז, לפני 20 שנה, כל מה שעשינו, כל מה שדיברנו, הוא צילם ולא ראו אותו. עברו 20 שנה מאז, כל מה שהוא עושה, הוא מזמין אותנו כדי שסוף סוף יראו אותנו. יגאל שילון. תפסיק לצלם. תפסיק לצלם. גידלת דור חדש, יצלם. בוא אל הבמה. שאלתי את הרב לאו באחד מהמפגשים האלקטרונים שלנו, תגיד לי, הלו, יהודי שאומר שהוא מקיים את כל תרי"ג, אז הוא או שוויצר או רמאי. הוא אמר לי, אתה אמרת. שאלתי אותו, כמה מתרי"ג אני צריך לקיים כדי להיות יהודי? הוא אומר לי, תשתדל. אמרתי לו, ואהבת לרעך כמוך מספיק, ואהבת לרעך כמוך ישראל. אני לא אוהב אותי כמו שאני אוהב אותו. עכשיו אני הזמנתי את כל אלה שתזהו, טוביה צפיר, דודו גולדנברג, יגאל שולקיס, ישראל עובדיה, מרבד הקסמים, זה חזק אותי למי שחקו אותו, אבל הוא מאומץ בינינו. יש כמה, יש תינוקות לבנים שחקו לאיבוד, אומרים לו כמה מצאו, למשל קהלני. שטוביה צפיר אומר עליי, הוא אף פעם לא יודע מי הוא. צריכים להזכיר לו בתור מי הוא עלה לבמה. אני רוצה להסביר עכשיו את אלה הזמנתי והראיתי את מי אני מזמין. כי עכשיו אני רוצה להזמין לבמה שאין צורך לומר את מי הזמנתי, כי החולרה לפני 20 שנה והיום נראה אותו דבר. יגאל בשן! עכשיו תראה,
כולם שומרים שבת. שומרים על השבת שלא תתקרב אליהם יותר מדי. יישר כוח, בזכות היהודי הזה. מה שנקרא, לא סתם שומר מצוות, אלא היהודי היחיד ששומר מצוות כהלכתן, והוא לעולם לא נתן לי את ההרגשה שבזכות שפה חטאתי ושם חשדתי שאני יהודי סוג פרט, נכון? נקרא מצוות ברור ובור איתה. אמר האיש שלא ידע כמה יש לו. המתחיל במצווה אומרים לו גמור. לא גומר. שב על הכיסא ישראל. רגע. יש הפתעות, רגע. יגע שול כסבור. מה רואה? אז לפני שאתה תתחיל בטקס מני, יש בכל אופן עוד הפתעה קטנה, ואני שמח שיגאל עומד פה לצידי, כי הוא לא יודע מכלום. זה יגאל, נכון? זה גם יגאל. דן שמעון זה אח שלו. ולמה אני אומר את זה? כי עכשיו בעניין החנינה וכל זה במדינת ישראל, תדעו לכם שמי שהורשע אצל דן שמעון יוכל לערער אצל דודו טופז. עכשיו, לקבל יותר רייטינג. נכון. זה הכל סיפור במעלים עכשיו אצל חברים של רייטינג. אנחנו, קולקר, שאני חושב שמגיע לו פה, עצרו לי, קולקר מגיע פה, וקפיים שערות לקולקר שערה, ועשה וידאו ותמונות והכל, התנדת לו ברוכה רבה ובאה. קולקר התקנה בך, הוא בא אליי למשרד, הציע לי רעיון למתיחה, אמרתי לו, קולקר זה לא יעבוד, בוא נלך ליגאל, הוא אומר, סמוך עליי. אמרתי, זה לא יעבוד, להתקלקל. אמר, סמוך עליי, הלכנו לפרויקט, ושים לב מה שקרה לפני הטקס. אני יודע, ואף אחד לא יאמין לי מאיפה אני יודע, אבל אני יודע שהשבת הייתה פרשת ויקרא, שעסקה... זה אבא. אתה לא קראת טוב את זה. אבא, אמרתי שזה ויקרא. שבת, אבא מכירים ויקרא. אתם לא מקשיבים, אני רציתי להגיד, אתם רוצים שבת חולה עוד גויים, אנחנו ביום ראשון. מני, תקטור מהר, כי הבן שלך מתחיל עם אשתי, הוא מוגן לנו בשבתה. אז סוף סוף יהיה לך בן נוסף. שבת הבאה אנחנו עוסקים לפרשת קורבנות ועולה וזבח. שב. שב, ארצה. אין לנו בית מקדש, עומד על ידך כהן. מה שיורד לך 10% שלי. זו מסורת לנו, שבעשור עגול למניינו של היהודי היקר הזה, אנחנו מגלחים אותו, להראות לו שכעוף החול הוא יכול להתחדש מחדש. דודו, תמיד הייתה חשובה לך הפעם הראשונה. עכשיו בשבילך. אני אף פעם לא החלטתי בבואה לפני שאתה אמרת לי בסדר. אני שמע פעם את היותר, את החכם. טוב, נו. אני מאחל לך שום אחד גם תהיה ככה. קח את הפעם הראשונה. רביש, כאילו רביש. לא, אתה רוצה רגע? לא. מה אתה רוצה? פטריון! הראשון בקיצור. הנה, בבקשה.
יגאל שילון. עכשיו, גבירותיי ורבותיי, כי המאמר המשורר השתנית אהובי, אני רוצה להזמין לבמה את בני רוזנבאום. שלא יקים את ישראל. קח את החשמלי. וזאת, מה זה נקרא, או מישהי או חשמלי. עכשיו, שמשון הורידו לו את הטלטלים. ישראל הורידו לו... תוציא לו את השערות מהאף. את זה שמענו לך, דודו פיג'רי. יצא פה גם רועל שלו. אתה יודע שמאז גיל 30, השפה מאותו דבר, אבל האף גדל לך? דודו פישר, סיים את עצומה ונוראה. יום אחד מישהו לקח ממנו סוויטה כשרה למהדבין ושאל אותו, אני רוצה להסיר שערות. יש לך אבקה? ביקשתי אבקה למי שהיא. יעקב סוטרי, בבקשה, אין הבמה. Thank you.
שאני לא אברך. יכול להיות כזה דבר. שמענו הרבה דברים כאן האלה. ומי כמוני? חשבתי בהתחלה על הג'ינגל הזה. ישראל כמעט 50, זוכרים? הערב יש לנו ישראל... אין 50. 50. צמד רעים כמעט 100. עוד מעט יהיה 100 ביחד. או כמו ש... מילי פאר אמר, יש פה הערב איזה 4,000 שנות בידור ביחד. זה נכון. אבל מעבר התשבחות, ומעבר למילים ולברכות, שכולן נכונות וכולן טובות, אנחנו יחד...